תחבורה ציבורית. כשאין רכב סחור, ולפעמים גם כשיש, אין כמו תחבורה ציבורית כדי להכיר את העיר ואת תושביה. מה זה תחבורה ציבורית? כמובן, רכבת, אוטובוס. דנשה, בס, דנשה, בס. אם לא מוצאים, הכי פשוט לשאול. איפה תחנת הרכבת, בבקשה? איפה תחנת האוטובוס, בבקשה? דנשה נו אקי, בס תה ווא דוקו דסקה? דנשה נו אקי, בס תה ווא דוקו דסקה? איך אני מגיעה לשוק הפשפשים? איך אני מגיעה לבניין האופרה? איך אני מגיעה ל... איך אני מגיע ל... אבא, דונו יוני גבא אי דסקה? אבא, דונו יוני גבא אי דסקה? בדרך כלל נקבל תשובה עניינית. קח את רכבת מספר, או קחי את אוטובוס מספר. בנו, דנשה, בס ני נוטה קדסאי. בנו, דנשה, בס ני נוטה קדסאי. מתי יוצא האוטובוס האחרון? מתי יוצא האוטובוס הבא? מתי יוצא האוטובוס? נו בס ווא איצ דמאס קא? נו בס ווא איצ דמאס קא? בהקשר זה הנה כמה מילים שימושיות, חלקן למדנו כבר במספרים הסידוריים. הבא, הראשון, האחרון. צגי נו, סי שונו, סי גונו. צגי נו, סי שונו, סי גונו. לפעמים התרשימים והמפות כל כך מסובכים שאני רק רוצה לדעת איפה עליי לרדת. דוקו דה אורי לבה אי דסקה? דוקו דה אורי לבה אי דסקה? ואם חלילה פספסתי, מהי התחנה הבאה? צגי ווא דוקו דה תומרימאס קא? צגי ווא דוקו דה תומרימאס קא? השאלה הזו שמורה בדרך כלל לילדים ששואלים אותה בכל נסיעה באוטו מעל 10 דקות. אבל בחול גם לי מותר לשאול. מתי נגיע ל... אבא, איצו צקי מאס קא? אבא, איצו צקי מאס קא? Thank you.